אוקיי, אז מה קורה חברים? וכאן יואב, ואנחנו הולכים לשחק היום ברול סטארס. אז יאללה, בואו נקפוץ לזה. אני קודם כל הולך לבחור דמות, נראה לי נשחק עם מקס, ולהתחיל! יאללה. על הדרך, מה אתם חושבים? יהיה יותר טוב אם אני אמשיך את הסרטונים לבד, או אתחיל איך שתקראו לזה, או שאני אשחק עם קוקי קאפ. אתם כנראה כבר מכירים אותו מהיוטיוב, ואם לא, בסדר. יאללה, אני עם דו רנדומלי מאוד. אני הייתי צריך לשחק סולו, ונראה אם הוא ימכור אותי. גם ראיתי בהתחלה הוא פרסטיג' 2 איתו. כאילו, מי שנגדנו. טוב, לא, שלא ייקח את הקובייה. לא! אני מחכה לי הטמבל הזה. טוב, יאללה. שוב חי. יודע שאני לא אמור לפרוץ על התחלה את כולם וזה. אבל למה לא? כאילו, מה יש לפספס? לא כי אין מה לפספס. לא כי אבל יש מה להפסיד. בוא נראה מולו. לא איך אני אפספס את זה. איך הוא מת 9 קוביות? גם הסרט שזה לא באמת היה מ-11. הוא השיג את זה ממנו, ולמה אין לי אינטרנט? אוקיי, אני קוקט. טוב, האינטרנט שלי אשמתו. יאללה, בואו נמשיך. פעם אני הולך לעשות סולו, כי אני לא סומך על אף אחד עכשיו. בואו נראה איך ילך. או באמצע. עוד פעם יש את הילד הקטן הזה פה, ליד בול. איך קוראים לו בכלל? זה שהרג את קולט. אם אני כל כך שקט, אז בגלל שאני פשוט מנסה להתרכז, למרות שאין כל כך מה להתרכז בלקחת תיבות. טוב, מה לעשות? לפעמים מפסידים. יאללה, עוד משחק, למה לא? תכתבו, אבל גם אם אתם רוצים שאני אעשה עם קוקי קאפ גם סרטון. לא חייב של ברול. הוא גם די מוכר בברול, אבל מה לעשות? צריך לחיות. איך לקחתי את זה? בוא נראה את הקרוא הזה. או ליאון אל פרימו ומלודי. וואי, כמעט מכרתי את זה. טוב, יאללה, אל פרימו. אוי, לי יש לו אולטי. אוקיי, לא משנה, הרגתי אותו די מהר. יאללה, בוא נלך לאמצע. מי זה? קנג'י? כן, קנג'י. נראה לי אם אני אמכור או שאני אנצח. לא! טוב, מכרתי את זה לגמרי, אבל לא משנה, גם מקום שני זה בסדר. בואו נמשיך. כי למה לא? תכלס. עכשיו שאני חושב על זה, למה לא? טוב. בוא נראה. אוי לי, ג'יינג יכול דרך קירות. אני אלך כזה. אין פה אף אחד, כן, יאללה. בואו נפגע איזה אחד שלה וקרואו, נעזוב אותו, הוא באמת יכול להרוג אותי, או שאני ארוג אותו. כועס.
לא מעניין אותי. פאו, אני מוכר, הלך לי סטריק של 8. לא משנה, בואו נחזור את הגבוהים למקס ונעבור לדמות יותר מעניינת. כי מי באמת משחק עם מקס, תגידו לי. כאילו אין לי איתה שום בעיה. אבל עדיין. בוא נראה אם נצליח להשיג עליו כאילו על מישהו אחר. לי. למה עשיתי גאדג'ט? הוא מת? יש. אני אקח לו את זה. יש. מטרה. לא בא לי אינטרנט. טוב. יש לי, סתם. יאללה, בוא נהרוג את הביבי הזאתי ואת האתגר. לא יודע, הם כאילו נראים כמו אחים, מה זה השטות האלה? אז נראה לי בוטים. OMG, כמעט מתתי עכשיו. יכול לחסות. כמעט הם, כאילו אני צריך לחסוך חיים. טוב, בוא פשוט נחכה. אוקיי, מכרתי את זה לגמרי. טוב, חבר'ה, אנחנו הולכים להיפגש בפעם הבאה, יודעים מה? סתם. זה. אוקיי, 3. למי? ל-8-ביט. אוקיי. רוצים לראות את הננו פאוורס שלי? אני יודע שממש לא ולא אכפת לכם בזה בשיט. אבל הנה, יאללה כולם. יאללה, אני אעבור. אם 8-ביט מקבל באף מטורף. יודעים מה? כולם נשדרג אותו לרמה 11. רגע, הוא כבר קיבל. אני מטומטם. טוב, איפה? הנה. אם נקנה 1. אני אקנה 1. אני לא יודע למה. שקשק, נעשה באותו זמן. קיבלתי כזה לגאדג'ט של 8-ביט. ואני חושב הגאדג'ט שלהם, כאילו, אני חושב שלמטה יותר טוב, ואני אשתמש בה למעלה. כאילו, זה, נראה לי זה יכול להיות יותר טוב. טוב, למה אני בסולו? אף פעם לא יודע, אני מושג למה עשיתי את זה, לא יודע. אנחנו צריכים להשיג הרבה פרס. ואני צריך את הלילה הזאת קודם, יאללה. Oily, I might be cooked. אוקיי, לא משנה. בוא נלך על הקולט. זה באמת 8-ביט שבור מאוד, הוא פשוט איטי ולא משחקים איתו עכשיו. אבל אוי, פליזי לא, אוקיי. פעם הוא היה שבור. גם פעם הרבה דמויות היו שבורות, נגיד אל פרימו. פעם הוא היה יותר חזק מאתגר של עכשיו, נגיד. באמת? אוקיי, יאללה, איזי.
טוב, חבר'ה, אנחנו הולכים להשלים את שתי הקווסטים שאתם רואים בשמאל, ואז אנחנו הולכים להפסיק. טוב, משחק. טוב, בול, הוא לא לקח לי את פה. את זה אולי לוקח. טוב, יאללה, היה קיליזי על בול. בואו נראה מי יבוא אחרי. אוקיי, גרפה רק שם. וואי, גם שובר אותם. אוקיי. חשבתי לרגע עשיתי טעות. אבל הכל היה טוב, קורה בלואו. עכשיו בואו פשוט נחכה. אוקיי, שם פם. שזה סתם עם קודם. wait a bit. שברתי אותו. טוב, חבר'ה, אנחנו הולכים להיפגש בסרטון הבא של יואב. כן, זהו שמי, יואב. לא שם אחר ולא בכלל. ביי.